הזוהר הקדוש מספר על רבי אלעזר בנו של רבי שמעון בר יוחאי, שפעם הלך עם כמה תלמידים שלו, ופתאום ראו נחש, הולך. אמר לו רבי אלעזר, תעצור, ואני מבקש ממך, אל תקיש את היהודי הזה שאתה הולך אליו. ההפך, תקיש את הגוי ששדד אותו. תלמידים לא מבינים. ומתי אתה מדבר עם נחשים? הנחש עוצר, עושה אחורה פנה, והולך. הם ממשיכים לדרכם, מגיעים לאיזה צלע של הר, רואים פתח לאיזה מערה, אומר להם בואו ניכנס. נכנסים, רואים שם גוי, שכרוך עליו הנחש הזה, ושקית כסף מלאה לידו. אמר להם, זה הכסף הזה, לא שלו. הוא שדד את זה מאיזה יהודי. קחו את הכסף, קחו את השקית, בואו איתי. ממשיכים בדרך, עוברים כמה קילומטרים, רואים איזה יהודי מסכן, יושב על איזה סלע, בוכה, מגזדר על החיים שלו. אמר לו, רבי אלעזר, מה קרה? אמר לו, אל תשאל, עבר פה איזה גוי, שדד אותי, לקח לי את הכסף. אמר לו, רבי אלעזר, דע לך, שאתה היית צריך היום למות. הנחש היה בדרך להקיש אותך. רק אני סיבבתי הסיבובים שהכסף והצער שקרה לך יהיה ככפרה על נפשך, והגוי הזה מת, והנה הכסף שלך. עזבו שמכאן אתה רואה איזה כוח היה לרבי אלעזר, רואה נחש שיודע גם לאן הוא הולך. אנחנו רואים חתול, אתה עושה לו פשפש, אתה לא מבין מי הוא בכלל. האם היית קצת מבין, היית יודע מי הוא. מרן הרב מרדכי אליהו, יום אחד ישב ללמוד, שומע דלת נפתחת נסגרת, נפתחת נסגרת, כל רגע. קרא לרבנית, אמר לה, מה יש לך היום עם הדלת? מה קרה? יש לך איזה בעיה עם הדלת שלנו? אמרה לו, לא, אתה לא מבין. כל כמה דקות יש שריטו, אני שומעת מישהו שורט את הדלת, אני פותחת, אני רואה חתול, מגרשת אותה, הרב היה גר קומה ראשונה או שנייה. אבל הוא חוזר. אמר לה, בפעם הבאה שיבוא החתול הזה, אל תפתחי, אני אבוא. היא קוראת לו, בוא הנה הוא, בוא הנה. המיהו מיהו הגיע. מרן פותח את הדלת, ממלוא קומתו והדרו, יורד לגובה העיניים של החתול, החתול לא בורח. מסתכל מרן בעיניים שלו, ומנהל איתו שיחה. הרבנית בהלם. מה, גם וטרינר נהיית? כמה דקות של שיחה, עין לעין. אמר לו, לך, זהו, הכל מסודר. החתול חוצה את הכביש, נדרס במקום ונגמר תיקונו. אמר לה, תדעי לך, הייתה לו איזושהי בעיה, בא רק להודיע לי, אני אסדר לו את זה היום בערב. הסתבר אחר כך שהחתול זה היה בעל חוב של מישהו מבית הכנסת של הרב. נתנו לו רשות לבוא שהרב יסדר, כי ידעו שהרב יהיה מוכן להציל אותו. הרב מכיסו שילם את החוב, רק שהוא ישחרר אותו. אנחנו לא מבינים את הדברים האלה. כל דבר יש לו כתובת.